מוריי ורבותיי, אהוביי, אחיי, יקיריי, אשר כנפשי. לגזול, חז"ל אומרים שזה קשה מאוד. חז"ל אומרים שגזל ועריות נפשו של האדם מחמדת. ואין אדם נידון ניצול מן הגזל בכל יום. זאת אומרת, ככה פה, שתם בקטנה, נייר טואלט וזה וזה, להוריד וכך. גזל זה לא פשוט. אבל יש גם האדם, יש מה שנקרא גזל עם ידיים מלוכלכות, ויש גזל של צווארון לבן. יש גזל שכאילו אתה עושה את זה ככה כאילו אתה מרגיש, עם אגב זקוף, אתה מרגיש בסדר אחרי כל הגזל הזה. אחיי ורעיי, הדור שלנו מלא אתגרים, אתגרים הלכתיים שעומדים לנגד עינינו יום יום. אחרי פטירתו של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום, קיבלתי את המינוי של כולל לדיינות. המטרה שלי זה להרחיב את הכולל ולהגדיל את מספר הלומדים בעזרת שותפותכם, להעניק להם את מה שאני קיבלתי מהרב. אנא מכם, כנסו ללינק שבתיאור הסרטון ותהיו שותפים ותתברכו בוודאי ובוודאי בכל מילה דמיטב. והגזל הגדול היום נמצא לא בנייר טואלט בשירותים של בית הכנסת שאתה לוקח עוד כמה בכיס. הגזל הגדול נמצא בכל מיני דברים שנמצאים וירטואלית ברשת. זה שם נמצא הגזל הגדול. אז אני אתן עכשיו בשיעור רק דוגמה אחת. יש שאתה מקבל שירות מסוים. למשל, זכות שימוש באתר מסוים. ולצורך השימוש הזה יש לך קוד אישי. למשל, אתה מורה. משרד החינוך נותן למורים אפשרות להיכנס לאתרים מסוימים של אוניברסיטאות על מנת להוציא חומר מידע ללימודים. זה דוגמה. סטודנטים, יש להם קוד סטודנט זה נקרא, נותן אפשרות להיכנס לכל מיני מאגרי מידע. הקוד הזה הוא שלך. עכשיו, את הקוד הזה בגדול, אתה יכול להגיד אותו לחבר שלך. זה לא חסום למחשב אחד. גם הוא יכתוב את הקוד, אז הוא יקבל. אבל הוא לא סטודנט. ואז אתה בא ואתה שואל את עצמך, האם כשהתורה אמרה שאסור לגזול, זה הכוונה היא שאני באתי ולקחתי לך טישו, זה פחות משווה פרוטה, זה גם גזל, אלא שזה לא מחזירים אותו, זאת אומרת לא מוציאים אותו בבית דין, אבל זה גזל. או שאני באתי, לקחתי לך את הרכב, גזלתי לך, השתמשתי בלי רשות, אבל אם לכאורה אני משתמש שימוש שאני קורא לו וירטואלי, אני לא השתמשתי, לא קלקלתי לך את הצמיגים ולא... כן, הדלק, נו, זאת אומרת, לא השתמשתי בדלק שלך ולא עשיתי לך בלי בשום דרך שהיא, כלום. האם גם זה נחשב כגזל או לא? זה שאלה. שהיא מאוד שאלתית, משום שהיא נמצאת בהמון וריאציות. אני רק סיפרתי וריאציה אחת. כן, אבל זה, עכשיו אנחנו רוצים להבין מה בדיוק ההגדרה ההלכתית פה. האדמו"ר הזקן, בהלכות שופר, בסימן תקפ"ו, סעיף ג' כותב, הגוזל שופר ותקע בו יצא. הוא גזל, אבל הוא יצא ידי חובה. אבל לכאורה זה לא מובן. כי הרי אתה לא יכול מצווה הבאה בעבירה, אז כאילו איך אתה יוצא ידי חובה? אפילו לא נתייאשו הבעלים מהשופר הזה, הוא יצא. ואינו דומה ללולב, ואינו דומה למצה וציציות גזולים. למה? שמצוות שופר אינו אלא השמיעה בלבד, לשמוע כל שופר, זה לשון הברכה. ואין בשמיעת כל דין גזל. שמיעת קול, אין בזה גזל, שהרי בשמיעתו אינו נוגע בשופר, כלל. לפיכך, אף על פי שתקע בו באיסור גזל, כיוון שבעיקר המצווה, דהיינו השמיעה, אין בו איסור גזל, יצא ידי חובה. ואי אפשר שלא להיזכר בגמרא במסכת פסחים בדף כ"ו, קול, מראה וריח, אין בהם מעילה. קול, מראה, רק ראיתי, לא, מה, לא לקחתי לך כלום, מראה, ריח, נהניתי מהריח, אין בהם מעילה. אז לכאורה, כשאתה משתמש בקוד שימוש של מישהו אחר,
אתה לא לקחת איזשהו דבר בידיים, זה דומה לכל מראה וריח, כמו בשופר אין איסור של גזל, אז גם כן כאן האיסור של גזל לא קיים. עכשיו פה נראה הלכה נוספת של חושן משפט, לא אור חיים ללכות שופר. בחושן משפט סימן ריש י' ב' בסעיף א', אין אדם מקנה, לא במחר ולא במתנה, אלא דבר שיש בו ממש. אבל דבר שאין בו ממש, אינו נקנה. כיצד? אין אדם מקנה ריח התפוח, או טעם הדבש, או עין הבדולח. זה דברים שהם לא, הם לא קניינים, הם לא ממשיים. ובמילא, כיוון שאין בזה ממשיות, אז אני גם לא יכול, אז גם לא שייך בהם גזל, לא שייך שאני לקחתי ממך את הדבר הזה. אז עד כאן, גזל לכאורה לא, אבל לא סיימנו. לא סיימנו. מה היה קורה אם אתה לא היית יכול להשתמש בקוד שימוש הזה? לא היה לך. החבר לא היה נותן לך אותו, אז מה היית עושה? אם אתה היית הולך ואתה היית משלם, רוכש זכות שימוש בקוד הזה, נמצא שזה שאתה עכשיו קיבלת מהחבר שלך את קוד השימוש, ובגלל זה לא הלכת לקנות לעצמך מנוי כזה, אז נמצא שהחברה הפסידה, ויש מושג שנקרא שדה שאני לא משתמש בה, אני לא משתמש בה, אבל אם היא קיימה לאגרה, עומדת להשכרה, אז אסור לך לקחת אותה, אסור לך להשתמש בה. תודה רבה. ואם השדה הזאת לא קיימה לאגרה, זה דין נוסף. לכאורה, הקודים האלה עומדים להשכרה. ואם אתה, לא יהיה לך מי שייתן לך, אתה גם תלך ותזכיר אותם. ומכיוון שכך, נמצא שאתה לכאורה הפסדת את השני. עכשיו, השאלה הנשאלת, שדה דקיימה לאגרה, שדה שעומדת לסחירות, מדוע אתה צריך לשלם עליה? נחלקו הראשונים למה. אחד אומר, מפני שנהנה. ירדת על השדה של חברך בלי רשות? נהנית? תשלם. אם אני אבוא ויגיד שהתשלום לשדה דקיימה לאגרה זה מכיוון שנהניתי, אז גם בקוד הזה אני נהניתי, אני צריך לשלם. וזה הדעה של רי. אבל הדעה של הריף, לא מפני שנהנית, אלא מפני דחסרי ממוני. אתה החסרת את הבן אדם הזה כסף. כיוון שהחסרת אותו כסף, אז אתה צריך לשלם. ואז יבואו ויגידו, דרך אגב, בשולחן ערוך, בסימן שין סמר ג' סעיף ו' נפסק כמו עריף. רק אם אתה החסרת את הבן אדם כסף, אתה צריך לשלם. לפי זה, זה שאני השתמשתי בקוד, אני לא החסרתי אותם כסף. כסף? לקחתי מהם כסף? הם הקימו את האתר שלהם, אני השתמשתי בתוך אחד מאלה אלפים שמשתמש. אבל אני לא לקחתי כסף מהם. זה נקרא מניעת רווח, חברים. אתם אומרים טוב, זה נקרא מניעת רווח. מנעתי אותם להרוויח. זה לא נקרא שהחסרתי כסף. החסרתי כסף זה שלקחתי את הרכב שלך, ו... נשאתי ובזבזתי לך ליטר בנזין, זה החסרתי אותך. אבל אם אני השתמשתי בדבר שלך לא חסר כלום, זה כמו יש לי תמונה מיוחדת, ואני נותן לך לראות את התמונה הזאת ותשלם לי. מי שרוצה לראות את התמונה הזאת שישלם שקל. למשל, כן. אז זה נקרא, לא חסרתי אותך, זה נקרא מניעת רווח. אז לכאורה נפסקה ההלכה שכל זמן שלא החסרת את הבן אדם, אז גם אין פה דין של חצר דקיימה לאגרה, אז גם זה לא קיים. אז מה נשאר פה? רגע, אנחנו בסוף נעשה סיכום. אני הולך בשלבים. אז מה נשאר פה? נשאר פה מניעת רווח. מניעת רווח זה דבר שההלכה מתייחסת אליו, שהוא כמו הפסד. אם זה מניעת רווח קטן, זה לא הפסד, אם זה מניעת רווח גדול, זה כן הפסד, ואיפה אנחנו מוצאים את זה קרוב אלינו מאוד? חול המועד. כולם יודעים את ההלכה, שבחול המועד מותר רק דבר העבד. מה זה דבר העבד? שאני מפסיד כסף. מפסיד. למשל, אם יש לי צ'ק,
ואם אני לא אפקיד אותו עכשיו, אז אחרי החג כבר לא יהיה כיסוי. אני מפסיד, אז תפקיד אותו בכל המועד. אז, אבל מה זה מניעת רווח? בן אדם יושב בבית, והוא שכח מה שכתוב בירושלמי, שלא ניתנו המועדות אלא לשבת ולעסוק בהם בתורה. הוא גם שכח שאין הגלויות מתקבצות, אלא בזכות זה שלומדים בחול המועד. משיח צריך להגיע בזכות זה שלומדים בחול המועד. ואז אנשים יושבים בבית ומחכים, מה אפשר לעשות בחול המועד? לא יודעים מה לעשות. אז הם מתחילים לחשוב, אז אולי אני אעבוד. הוא עובד במחשב בבית, עושה כל מיני עבודות, סוכן ביטוח, אני לא יודע, הוא עושה עבודות. אז הוא רוצה לעבוד בחול המועד. אז שואלים אותו, מה ההפסד? אומר, אין הפסד, אבל יום עבודה שלי זה כך וכך כסף. אני מפסיד שאני לא מרוויח. אז איך מודדים את זה? מודדים את זה, האם זה מניעת רווח גדול או מניעת רווח קטן. אם זה מניעת רווח גדול, ההלכה מסתכלת על זה כאילו שזה דבר העבד. עד כדי כך. יש בזה עוד פרטי דינים, אבל פה אנחנו נצטרך לדון. אם למשל יש להם, כמו שאומרים, יש להם 1,000 מנויים, וכולם משלמים, ואני בקטנה גם כן. אז קשה להגיד שזה מניעת רווח גדול כזה, שבגלל זה אני פה יהיה חייב, שזה יחשב כמו דבר הפסד. זה לא. רק, כבודו, אני, אתה הרי יודע, הלכה הולכים שלבים, שלבים, שלבים. עושים וי על זה, וי על זה, מדברים, נוגעים בכל הנקודות. עכשיו אנחנו מגיעים לפרט נוסף, שאומר אותו מרן שם בסימן שין סמך ג' בחושן משפט בסעיף ו. הוא אומר, גם חצר שלא עומדת להשכרה, שלכאורה אם היא לא עומדת להשכרה ואני השתמשתי, אז אני בכלל לא הפסדתי אותך כלום, וגם לא מנעתי לך רווח, והכל לכאורה מותר. אומר מרן המחבר, הדר בחצר חברו שלא מדעתו, שאמר לו צא ולא יצא, חייב ליתן לו כל שכרו. אם יש לי חצר, אני לא משתמש בה, לא צריך אותה, לא עושה איתה כלום. אחד פלש בפנים. אני אומר לו, עוף מפה. והוא לא יצא החוצה, הוא יצטרך לשלם לי, אומר מרן. כן, בא עכשיו הסיפור שלנו. הם אומרים לך, אסור להשתמש בלי רשות. הם כותבים, אסור להשתמש בלי רשות. מי שלא רכש, שלא ישתמש. אז זה כאילו אמרו לך, עוף מפה. אז אם אתה בכל זאת השתמשת, תצטרך לשלם. לפי מרן תצטרך לשלם. הבעיה שמרן סגר את הספרדים בזה, אבל מה אומר הרמה במקרה הזה? הרמה אומר לא. לא, הוא לא יצטרך לשלם, אומר הרמה. אם זה לא עומד, לא קיימה לאגרה, הוא לא יצטרך לשלם. אבל החי וראי, גם הרמה מסכים שאסור היה לו להיכנס לשדה הזאת. הוא נהג שלא כדין, אבל הוא לא משלם. זה שני דברים. אתה לא יכול לתבוע ממנו שום דבר, כי היא לא קיימה לאגרה. כאן לכאורה, האתר הזה הוא לא קיימה לאגרה, אז הוא קיימה לאגרה, אבל אם, איך אומרים, הם לא מפסידים עליי שום דבר, בגדול, כי אני לא הייתי קונה את זה, אז לכאורה זה לא הבעיה של הקיימה לאגרה, כי אני לא הייתי הולך ורוכש דבר כזה, אז הם לא הפסידו עליי כסף בכלל. לדעת מרן, אני צריך לשלם אם השתמשתי בלי רשות, ולדעת הרמה, אני לא צריך לשלם אם השתמשתי בלי רשות, זה מה שיוצא. בא שאלות ותשובות, דברי מלכיאל, והוא אומר חידוש גדול, והחידוש הגדול הזה הוא אומר גם לשיטת הבית יוסף, גם לשיטת מרן. הוא אומר, כל הדיבור הזה שמדברים, שאתה צריך לשלם וכולו, זה אדם שפלש לתוך הבית של החבר שלו, לתוך השדה של החבר שלו, שהוא היה צריך לתרוח ולהוציא אותו, ולהתעצבן וכולו וכולו. אבל אם לא היה פה שום תריכה להוציא אותו, שום דבר. אז אם ככה, ומה פשט? הוא רצה להשתמש בשדה של עצמו, והוא לא יכל עד שהוא יסלק את החבר שלו. אבל אם הוא היה רוצה להשתמש בשדה שלו, הוא היה יכול, ולא היה צריך לתרוח לסלק את החבר שלו. אותה חברה, אם היא רוצה להשתמש באתר של עצמה, היא לא יכולה, היא יכולה. אז אין פה שום דבר. הוא אומר, בזה גם מרן וגם הרמה ולכל השיטות, הם לא אסרו בכלל. גם לאסור מלכתחילה הם לא אסרו. זה מה שהוא רוצה לתאר. אבל אני רוצה לומר לכם בסוד שיש פה פרצה מאוד גדולה. אם אנחנו נלך לפי הכיוון הזה, תהיה פרצה מאוד גדולה.
בא בן אדם, הוריד מהאינטרנט, איך אומרים, מאות של, לא יודע, שירים נגיד, או של סרטונים, או של דברים ששווים תוכנות, לא יודע, דברים ששווים הרבה כסף. ואז הוא בא ואומר ככה, אתה אומר לו, תשמע, אתה היית קונה את זה? הוא מתחיל ככה, אתה יודע, יהודי, איך הוא חושב יהודי? הוא רוצה להבין מה, למה אתה שואל אותי את השאלה הזאת? הוא תמיד חושב שחמט. ואז הוא מתחיל לחשוב, רגע, למה הוא שואל אותי אם אני הייתי קונה? מכיוון שאם אני הייתי קונה, כנראה שזה בסדר. אז אני אגיד לו שאני לא הייתי קונה את זה. מה פתאום? אני הייתי קונה דבר כזה? מה פתאום? אני הייתי קונה דבר כזה? על מה אתה מדבר? אני דבר כזה הייתי קונה? בקיצור, הוא מצליח לשכנע את עצמו שהוא לא היה קונה דבר כזה. עכשיו, ברגע שבן אדם לא היה קונה דבר כזה, אז הוא יכול להתלבש, כמו שאומרים, אני לעניין זה אשכנזי, רמה. אני, ואתם יודעים שבכסף זה ככה עובד. האשכנזים עושים את עצמם ספרדים, והספרדים עושים את עצמם אשכנזים. כל אחד אומר, קימלי, קימלי, למה אתה לא אומר את זה גם כן בקטניות בפסח? לא יודע. למה אתה לא אומר את זה גם כן בסליחות, באלול? לא יודע. אבל בכסף כולם ככה. כסף יש לו, איך אומרים, כסף מתאר ממזרים, אז הוא מתיר את הכל. אז לפי זה אנחנו נמצאים לכאורה בבעיה, אנחנו בבעיה קשה, כי הבן אדם, אם אתה פותח את הרצועה, אתה משחרר את הרצועה, אתה אומר לבן אדם, אם לא היית קונה, אז יש לך את הדברי מלכיאל, ולפי שיטת הרמה, ואולי גם לפי דעת המחבר, אם היית קונה, אז אתה מונע רווח, אתה בבעיה, וזה וזה וזה. אבל לכן אני מאוד חושש לבוא ולומר שהדבר הזה מותר. אז אני אסכם. אני חושב ככה, גזל במובן, איך אומרים, ההלכתי שלו, גזל צריך להיות משהו ממשי שגזלתי. אבל זה לא ההגדרה של גזל, זה ההגדרה, כמו שהזכיר קודם, זכויות יוצרים וכיוצא בזה, מניעת רווח וכיוצא בזה, הפסד אם זה חסר שקיימה לאגרה, וזה מאוד מאוד עדין, מאוד מאוד עדין לבוא ולהגיד, שאתה תהיה פטור מלשלם. זה מאוד לא פשוט לבוא ולהגיד שמותר לך לעשות דבר כזה לכתחילה, משום שאם אתה היית כן קונה דבר כזה, אתה נכנס, ובקלות האדם מרמה את עצמו. ואמרתי שגזל זה דבר שאנשים נוטים לרמות. אז לכן מסקנת הדברים, אם בן אדם לא היה קונה, בשום אופן זה לא היה קונה, אז במקרה כזה מניעת רווח אין, ולמרן בכל זאת זה יהיה אסור, כי הוא אומר לך אני לא מרשה, מותר לו להגיד לך אני לא מרשה. ולדעת רמו זה גם כן יהיה אסור, זה גם כן יהיה אסור, רק שאם עשית והשתמשת, כיוון שלא חיסרת אותו כלום, אין לו עליך תביעה ממונית לשלם על זה כסף, אבל אתה עשית איסור. ועוד, שנייה, ועוד, אבל לפי דברי המלכיאל, יכול להיות שזה יהיה בכלל מותר לכתחילה, כי אני לא מנעתי את הבעלים להשתמש. אז יכול להיות שזה יהיה אפילו מותר לגמרי, אבל זה אך ורק באדם שלא היה קונה. אבל להגיד שאתה לא היית קונה, האנשים נוטים לשקר בזה ונוטים להתבלבל בזה, ולכן כמה צעדים אחורנית להיזהר ולברוח מן הגזל. אבל אם מדובר שהחבר שלך שקנה את המנוי הזה, הוא נותן לך להשתמש ביחד איתו. הוא נותן לך על המחשב שלו, תסתכל. האם זה יהיה מותר לכל השיטות? יש הלכה שבן אדם ששאל ספר, הוא לא יכול לתת למישהו אחר להסתכל בספר הזה. למה? שמה יקרא אותו. זה יקרא מפה, זה יקרא מפה, ויקראו אותו לא באלף אלא בעין. אבל כאן במחשב, לכאורה, אתה לא עושה נזק של קריאה, זה לא נזק כזה. אז אם בתוך הקוד שלו אתה משתמש איתו ביחד, זה לכאורה כן יהיה חלק, זה כן יהיה בסדר. אבל לתת לו את הקוד שהוא יישב בבית שלו, פה אתה נכנס להרבה הרבה דברים, נקודות עדינות, שזה עלול להיות איסור ואיסור מוחלט, ולכן צריך להיזהר מזה.